שימו לב לדבר המדהים הזה. אתם שומעים את החיכוך של הקסקסים שלו? בגלל שהוא נחש מדברי, הוא בעצם מנסה לחסוך את קולות הנשיפה שעושים הנחשים הרגילים, והוא עדיין רוצה לאיים, אז את האיום הוא מוציא בעזרת החיכוך של הקסקסים אחד בשני. החן חרטומים, נקרא החן החרטומים על שם שני החרטומים המזדקרים מקדימה, שני קסקסים שמזדקרים בקדמת הפרצוף. הוא אחד מתשעת הנחשים הארסיים בישראל, כמובן, ההרס שלו לא פרייר בכלל, למרות שהוא כזה קטן ונראה לא מזיק. איזה חיכוך מדהים. זה נקרא שיפה. כן. הראש שלו משולש. כל אלה שאומרים על הנחש עם ראש משולש הוא ארסי, במקרה הזה זה בהחלט צודק, הראש שלו ממש משולש. לא מסוכן מדי קרוב כשהוא מעניין. זה להתקדם נראה לך. זה מבחינה נורמלית של הפנים שלו. הוא עצבני עכשיו. איך רואים את הראש? תראו את הצורה המדהימה של הזחילה שלו. כל רגע נתון רק שתי נקודות בגוף שלו נוגעות בקרקע. הוא זוחל זחילה צידית, וזה הסיבה שנשארות עקבות מאוד מוזרות כאלה. הוא משפשף חזק את הקסקסים בשביל לאיים. מה הוא מחפש? יש פה סט כאילו נוסף. אז זה עוד אחד כנראה. אולי זה אותו אחד גם. לא, אבל הוא נראה שהגיע משם. הוא הגיע משם, עקבתי אחר מי... תראה איזה גדול ועסיסי.